7 אוקטובר, אני בבנקוק. התראות על צבע אדום בכל העוטף, התראות מאוד מאוד גדולות, בכמויות מטורפות. אף אחד לא אמר לנו שיש חדירה. זאת אומרת, 7:20 בבוקר יצא סרטון ראשון של מחבלים בשדרות. ב-7:30 אני נועל את השער של המושב. 7:36 מגיע הרכב הראשון של אילן, איילה והחברה שלה, ניצולי נובה. Think you were driving this way all over these terrorists who shooting, it's called the road, the blood road. 3 דקות הם היו במיגוני, השער נעול, לא היה להם איך להיכנס עם הרכב. 7:39 מגיע טנדר עם 8 מחבלים. I saw all the... I saw it on live with my camera from Bangkok. I see, I opened the camera. 20 minutes before 8, 4 terrorists get inside this moshav and they got separated. You have 5 terrorists who took Ilan, the guy from the Nova. ועברו ממש, נכנסו אותו פנימה לתוך היישוב. כאשר במקביל 3 עוברים בין הבתים, מנסים לפתוח את הדלתות. בשלב הזה, סגן ניצב קלימי, אותו קצין במג"ב, שהגיע באקראי, יורה על 3 שנשארו שם, שהם מנסים לחטוף את אותן שתי נשים. An officer is driving by on the way to help in Sderot, he sees that and he kills them. אותם, אני אסביר לה שאני רגע עוצר ב3 ומדברים על 5, אחרי זה נחזור ל3. החמישייה נכנסו עם אילן פנימה, אחרי בבית השלישי, כשאילן לא הביא להם תועלת והבתים בעצם לא נפתחו, פשוט רצחו אותו, עשו לו את הפנים. עשיתי לצמצם, היה להם בבית שהם גנבו את הרכב, היה שם פלסטיני מעזה שאמר להם איזה רכב לגעת, הם ידעו בדיוק מה לעשות, זאת אומרת, הם לא סתם גנבו רכב רנדומלי. אני אומר, זה רק טילים, אנחנו רגילים שכל יומיים 3 זורקים 10-15 טילים. אחרי שאני עקבה אותי פה, הבן של השכן בוכה, צורח. מה יש לך? אמר, הבן שלי, הרגו את הבן שלי. אני אומר לו, מה יש לבן שלך? הוא שוטר בתחנה בשדרות. אנחנו שומעים מריות בתחנת הדלק בגבעים, אז אני אומר לו, בוא נקפוץ פה למעלה לגבעה, נראה מי זה, מה קורה, מי נגד מי. איך שאני והוא מגיעים פה לשער, לגדר הביטחון, שומעים מריות בכניסה ליחיני. בוא מהר, יש פה מחבלים ביחיני, אני שומע אותם. אני מגיע לפה, אני אומר, מחבלים, לקחתי את ה... יש לי אקדח. אמרתי, בטח אחד מסתובב, 2, אני עולה פה למעלה, יש לי פה מרפסת. אני מסתכל ימין השמאלה, אני אומר ליונתן, תשימו לב, סתם תראו מישהו. אני לא מספיקים לדבר, 3-4 דקות, מגיע לפה האוטו של הבת של אחי, והם 5 בתוך האוטו. אחד מהם צועק, אומר לי, כנסו הביתה. לא הספקתי לחשוב, כי אני ראיתי 5, פשוט אתה לא יודע מה לעשות, זה שבריש שנייה. מתברר שאחד מהמחבלים ירד מהאוטו, בגלל הענפים לא ראיתי אותו. הוא כיוון את הנשק, ירד ביונתן. ולמה היא לא הייתה? ולמה אני לא הייתי פה? He was 18, he just finished school. He finished school, he was high school, he was before going to the army. אז זה מה שאני רוצה, כי אחרי שהוא נורא, הוא נפגע ונזרק רימון על אבא, הם זרקו רימון על המרפסת. אז הגענו לזה שאחרי שהם זרקו את הרימון, הם ניסו להיכנס הביתה. דלת, הם באו לדלת, היו 3 בדלת. They came to the door, three of them. ושניים היו למטה, כאילו שלא נברח. לא נברח, זה הכל היה מהר. אז כשהם נערו ככה את הדלת, אז אני שאלתי מי זה. אז הבת שלי אומרת לי, אמא, אמא, לשכב זה מחבלים. ואז כשהבת שלי אמרה, אמא, אמא, זה מחבלים, תשכבי, שכבתי פה,
פחד מוות זה היה. ואז כולם, הבעלי אמר להם לשכב ילדים, היה שקט, ממה, אפילו הילדים לא הפריעו. ואז הדר הייתה ככה, פתאום יונתן אומר להדר, דודה, נפגעתי. אז היא אמרה לו, בוא, הוביא בזחילה, הוא זכה לו עוד הלאה. נחצו לחדר כאילו ממול, והתחילה לטפל בו. אבל אין, הילד מאבד דם. הוא היה בהכרה. היה בהכרה. So, I asked my friend that he is a doctor, I told him, call my sister Hadar in this house and tell her what to do. In the meantime, I will call emergency help to come and get Jonathan to the hospital. This moment, it was 2 hours and maybe a little more, that everybody is trying to get help. His mother, everybody, neighbors, friends, everybody trying to get help to go. They say they are on the way, and then I called to the Mankala Mata, council, to the region. He's the first one that told me that nobody will go into Yachini under fire, so we are alone. בעצם לא קיבלנו מענה ועזרה, הבן שלי הגדול הוא בצבא, הוא חייל וגם הוא הפעיל איזשהו קוד נועל חירום וגם אף אחד לא הבין בכלל מה קורה. זהו, כשהדר הבינה שהזמן הולך ועוזל ואי אפשר לעזור לו, אז היא התקשרה אלינו הביתה ואמרה, קרן, אני מבקשת סליחה, אבל תיפרדו. הוא שומע, הוא מקשיב, תדברו אליו. לא, זה בסדר. אז באמת דיברנו אני ואחיו הגדול, בן ציון, אני והוא דיברנו איתו. עדי, אחותו הקטנה, לא יכלה לדבר, היא בכתה. עד שהבנו שזהו. הוא עלה או לא? הוא הקשיב, היא אמרה לי, קרן, כשהוא שומע את הקול שלך, הוא רגוע. גם כשהיא טיפלה בו, אז הוא התנגד, הוא רצה לקום, והיא השאירה את הטלפון פתוח שלה ליד האוזן שלו, אמרה לי, תדברי, פשוט תדברי. אני חשבתי ש... אין בעיה, נדבר וזה, את יודעת, אנחנו נציל אותו, זה פשוט. אז דיברתי, היא אמרה, כשהוא שומע את הקול שלך, הוא נרגע ואני מטפלת בו. אז גם בסוף, כאילו, דיברנו אני, בן ציון, עדי לא יכלה, ונפרדנו ממנו בטלפון. תמשיכי, ואחר כך ציון תספרי ישירה. After he died, actually, last minute, another coordinator, my security from the kibbutz nearby, he came through the fields with medical help, but it was too late. After that, we were in the houses in the shelter about 30 hours. Just the next day. Afternoon, we go out. So, the government didn't... nobody! If they are 4 kilometers, they get help. If they are 4.2, no. אני רוצה להגיד שכשיונתן כבר... כשהגיע, איך קוראים לו? ציון. כשהגיע ציון לתת עזרה, אז הם רצו לקחת אותו. והדר לא הסכימה. והיא אמרה להם, תשאירו אותו פה, כי אמא שלו והמשפחה צריכה לבוא להיפרד. ויונתן היה פה בבית עד הערב. 12 בלילה. אנחנו היינו פה, גם עד שבאו לפנות את הרימון שהיה על הגג. עד 12 בלילה באו. אני קיבלתי אישור לצאת מהבית, שזה 150 מטר מפה, רק בסביבות 6 בערב, כשבעצם כל הסיפור קרה כבר התחיל ב-8 בבוקר. אז הגענו לפה ב-6, ונפרדנו מיונתן. הם הורידו אותו מהקומה העליונה ליחידה למטה. אני ובן ציון, עדי לא הסכמתי לה, ורק בלילה באמת הגיע זקה לפנות אותו. אני רוצה להגיד עוד משהו על יונתן. מרוב שהוא על בעלי חיים, אז היה לו הרגל שקרה לו פרדיננד. ואמר לבעלי, סבא, אתה לא מוכר אותו ולא שוחט אותו, זה שלי. כשהילד נרצח, אז בעלי אמר, זה העגל של יונתן, אף אחד לא נוגע בו. אבל ב-30 העגל התאבד. באמת, הייתה לו אהבה ענקית לבעלי חיים. To walk here, there was no walk, of course. But... And after 30 days from the day he died,
You have a memorial there. In this study, killed himself. אז החלטתי לעשות, יש לי משהו עוד לספר לכם, החלטתי לעשות בגלל שהיה לנו נס בבית, זאת אומרת, אם הם היו פורצים את הדלת ואם הרמון היה מתפוצץ, אז הקצין אמר לי, היו תשים, עושים וידוי הריגה, הורגים את כולכם. אז אני עושה ב-14 לשמיני, אני עושה סעודה למשפחה, סעודת הודיה שניצלנו, כן. So on the 10th, August 10th, she's doing she's thanking God for saving the life. הדר הייתה עם יונתן, היא נלקחה לחקירה במשטרה. במשטרה פרסו בפניה מפה של המושב וביקשו ממנה לסמן איפה קרה האירוע. כשהיא הסתכלה על המפה, אז היא ראתה שיש כבר סימן על המפה, אז היא אמרה לשוטר, פה, אבל למה זה מסומן? אז הוא אמר לה שזה המפה שהם מצאו על המחבל. לנו היה חשוב, בכל אופן לי היה חשוב, לדעת אם המחבל שרצח את יונתן חוסל וטיפלו בו. ואריאל סיפר שכשהם יצאו מפה, הם נסעו לכיוון שדרות וגנבו רכב וחזרו, היה שם איזה סיפור, אבל קצין ימם בשם יהונתן חיסל את המחבל שרצח את יהונתן שם. 저는 버지니아에서 온 코리안 패스턴. Every day in news, 여기 뉴스를 지금 지켜보고 있습니다. 그리고 저기 노바 페스티벌 가서도 라이브 유튜브를 해서 우리 코리안 크리스천들이 이걸 다 보고면서 같이 기도했습니다. 성경 말씀에 하나님은 이스라엘의 하나님이요 또 우리 크리스천들의 하나님이십니다. God is not a good person. 이 싸움은 여러분들이 이렇게 전방에 싸우지만 우리는 뒤에서 기도로 함께 하겠습니다. 예, 하나님은 여러분들과 함께 하십니다. 여러분들 혼자가 아닙니다. 한국의 크리스천들과 미국의 신실한 크리스천들이 많이 있고요. 그들은 이스라엘과 항상 기도하고 함께 할 것입니다. 다시 한번 이 가정에 정말 이 조나단, 저도 이런 딸이 있고 이런 자녀가 있는데 정말 위로의 말씀을 전하고 싶고, 예, 메시아 이름으로 여러분을 사랑하고 축복합니다. Israel로 부르기 나와